רק רגע, תתחיל מותק, שיחכו דקה. שלום לכם, ברוכים הבאים לסלון של מנש, הטוק שהוא האינטראקטיבי באינטרנט העולמי, והיום, ספיישל הספור. מצוין, שים לבנדנה. לאנרה, יש לך שיער פלודה שיפר, אתה נוטה לשמוע אותך משתהל. לא, חלש, כפר, אין לך כלום בבטן, אין לך כבד. מצוין, ג'קי, תחבל אותה אינפוזיה. בעדינות, ג'קי. מנש? אורלי, אני שמח שהגעת. איפה נצא? איפה איציק? אח, ג'קי! זה הוא? זה כל היום ככה. קצב ניוטון, הם בדרך, נכון? טלפון אחד והם פה, מנש, מילה שלי. שעוברים. אתה נצר? נעים מאוד. הוא שמר לי בטלפון ילד, אתה כבר ממש בחור, אה? שנה של מחלה זה כמו 7 שנים של בן אדם, זה כמו כלב מחלה. תראי את הלסתות, תראי את המוטות רגליים. היית מאמינה בן 15 ושעולים כל היום. סתום. צ'קי, תביא לו את הכדורים שלו. הוא לוקח כדורים כל שעתיים, זה עוזר לו לקרישים נגד דם. אתם נותנים לו אקמול? זה אקמול מאוד חזק, זה מריח כמו סוס מת. אבל זה עדיין אקמול, מנש, איך אתם נלחמים במחלה? קודם כל נלחמים נגדה. ופה אני חייב להגיד לזכותו של נצר שהוא גיבור, הוא גיבור אמיתי. הוא כל הזמן אומר לי, אני אנצח את המחלה, אני אנצח אותה. זה לא נזלת. זו מחלה סופנית, הוא על זמן שאול. תרצי לשתות משהו? מים זה מספיק, תודה. ג'קי, תחבר לה את עצמו שערכת, תביא לה כוס מים. אתם מצלמים פה? סרט לזכרו, שיהיה בריא. הם בדרך, נכון? כן, הם בדרך לגמרי. שיהיו בריאים. נצר, אולי תשאל את השאלות שתמיד רצה לשאול, זה הזמן. רצית לשאול אותי משהו? קודם כל, אורלי, אני שמח לארח אותך. מסתכל על המצלמה? טוב, אז קודם כל זה נלי. אורלי זה השם של הדמות שלי בסדרה. וגם אני ממש ממש שמחה להיות פה. אני חושבת שזה מדהים כמה אומץ, כמה כוח יש בך. גם את שחקנית מאוד יפה. תודה. מה הולך לקרות בספור? 2. ספור 1 כולנו ראינו. טוב, ברור שיש את הרצון של הצופים לראות יותר את אורלי, קודם כל מאיפה היא באה, קצת על המשפחה שלה, אולי יש לה איזה רומן עם איציק, והיא תהיה בהתלבטות למעשה. זה בלעדי מה שאמרת? בלעדי. בלעדי בסלון של מנש. כולכם שמעתם. כן, טוב, גם אני באתי מהתחום של הכתיבה, אז אני לא רוצה להתערב לחנן ולגיא. אני עכשיו כותבת הצגת יחיד, זה נקרא נינה בחורף, וזה עיבוד פוסט-מודרניסטי לצ'כוב. הפסקת שתייה זה נהוג אצלנו. נתן לנו המים לזרום, זה חמוץ, תגידי. בסדר. מה קורה עם החבר'ה? טוב, אני מתקשרת אליהם עכשיו, אני לא ממש רגילה שמסננים אותי. בטח שלא היה כוכבת, קחי, נשים משלנו. שלום, איפה אתם? נלי! אורלי! אני מתקשרת אליכם עליו מהבוקר, כולם בפלאפונים סגורים. מה צילומים? איזה צילומים? לא, לא אמרו לי כלום. מה? לא, לא, רני, לא אף אחד, אף אחד לא אמר לי. מה? לא, אני לא אמר לי שום דבר. שלום, תהיה איתי, מאמי, אני לא מבינה על מה אתה מדבר. מה זאת אומרת הקטע עם החברה של ניוטון מצא את עצמו? שלום, זה החיים שלי, תדבר איתי רגע, מה זאת אומרת הוא מפחד מהתגובה שלי? מה יש לו לפחד מהתגובה שלי? אני לא מבינה. לא, הוא לא אמר לי כלום, אני נשבעת לך. מה זה הכל מלמעלה? שלום, תהיה רציני איתי שנייה, מה זאת אומרת הכל מלמעלה? אני לא מבינה מה אתה אומר לי בעצם. מספיק לחפור, המוני מתקתק פה. יאללה, לסגור את הבסטה. צ'קי, לך תחליף בגדים. אתה תוריד את האינפוזה. צ'קי, לא פה, נשמה, לא פה, תכבד אותי, לא מול העיניים שלי. צ'קי, תעשה את זה במקום שלך, אתה יודע איפה לעשות את זה. מנש, מה התוכנית? איזה תוכנית? התוכנית. מה התוכנית? מה אתה רוצה, שאני אצלם אוויר? מה, אתה צוחק עליי? אני היחידי שמאמין בך ואתה שואל אותי מה עם התוכנית? עוד אחד נהיה לי פה במאי. אולי תפיק את התוכנית אולי, למה לא? את בסדר? אני לא מבין איך זה קרה לך, ביום אחד הכל התפרק לי. אני לא מבינה מה לא עשיתי בסדר, אני הייתי בסדר. אני אמר לי, את עושה ספור 2, סגור, כך הוא אמר. אתה יודע מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, את מריל סטריפ, בחום. את
תקשיבי. גם אני הייתי במצב שלך. לפני שמנש גילה אותי, אני... אבל אף פעם לא הפסקתי להאמין בעצמי. מנש אומר, החיים הם כמו גלגל. פעם את למעלה, פעם את באמצע. אז איפה אני? את... ירדת שליש. אתה מקסים. נלי? מה את עושה פה? את לא באה? רדת אורלי. טיסו אותה ללונדון. לי שרפו את הקיוסק. שיבנו לך קיוסק חדש. אני הייתי בתוכו. מאמי. אז אני בסדר, באמת, פשוט... אני לא מבינה למה הבמה הבטיח לי שמאזל אוחיון הולך להיות הכוכבת של העונה הבאה. עזבי, מאמי, תשעת מה הבטיח לי? תשעת מה הבטיח לי? יש לי שומיים, אני קצת... טוב, אז אני לא רוצה לראות אותך ככה. בואי נלך לקנטינה, נרגע, נשתה, נאכל משהו, שמעתי, יש להם ניוקי אלמונים שאת מתעלפת. מה, מאיפה חולה? שיהיה בריא. נירו לוי, נירו לוי, חבר כמו אח. את כל רמזור אני אביא לפה. תביא לי כדור אקמול, פוטציה הראש. תגיד לי, מה אתה בועט עדו? תתחיל לחפש. 100,000 רק באזור מרכז, איך תמצא? איפה כל הכדורים? נצר. נצר. ג'קי, גש למונית, תביא מצבר וכבלים. דחוף.